אישה וגבר הולכים לטיפול רפואי. הם כמעט זהים. אותו משקל, אותה היסטוריה רפואית, אותה הבעיה. שניהם יקבלו את אותה התרופה. אבל הסיכוי שהאישה תסבול מתופעות לוואי, כפול. כפול. זו המציאות, כי במשך שנים מדע הרפואה הניח שאישה היא גבר קטן עם שדיים ורחם. ואז גילינו שהיא לא. אם נפתח עכשיו ספר לימוד ברפואה, נוכל למצוא לכל מחלה תסמינים, דרכי טיפול, תופעות לוואי, ובסוף, באותיות הקטנות, עשוי להיכתב, בנשים ייתכנו תסמינים לא טיפוסיים. התסמינים הלא טיפוסיים האלה גורמים למשל לכך שנשים מתות מהתקפי לב יותר מגברים, למרות שדווקא גברים סובלים מיותר התקפי לב. איך זה הגיוני? כשחושבים על התקף לב, ישר מדמיינים כאב בחזה. אבל 70% מהאנשים שחוות התקף לב לא ירגישו את הכאב הזה, או לפחות זה לא יהיה המאפיין המרכזי. יותר סביר שהן יחושו כאבי גב, עייפות, בחילות, צרבת. זה קורה כי התקף הלב נגרם ממנגנון שונה. אצל גברים בדרך כלל התקף לב נגרם מחסימה של כלי דם גדול מאחד העורקים הכליליים שמספקים דם ללב. ולעומת זאת, אצל נשים בדרך כלל מדובר במחלה של עורקיקים קטנים שאותה בעצם אי אפשר לראות בצנתור. התקפי לב הם הגורם מספר אחת למוות גם אצל נשים וגם אצל גברים. אבל יותר נשים ימותו בשנה הראשונה שאחרי ההתקף כי האבחון שלהם פשוט להתפספס. גם בגלל ההבדלים הפיזיים שפחות נחקרו, וגם בגלל היחס החברתי, הרופאים ואפילו האישה עצמה עשויים לחשוב שהיא סתם היסטרית. הסיבה? היסטורית. הוא קשורה גם לאפליה וגם לסיבות פרקטיות. הרבה יותר קשה לכלול נשים בניסויים. יש להן מחזור והיריון, וכל השינויים ההורמונליים האלו הופכים את ביצוע הניסוי למסובך ויקר יותר. היה אפילו מקרה שבו עוברים של נשים שהשתתפו בניסוי קליני נפגעו בגללו. אז ב-1977, מנהל המזון והתרופות האמריקאי, ה-FDA, אמר חלס, והוציא הוראה לא לכלול נשים בניסויים קליניים. המהלך הזה הביא לנתון המטורף הבא. בשנות ה-90, למשל, 80% מהתרופות שירדו מהמדפים ירדו בגלל תופעות לוואי חמורות במיוחד ומסכנות חיים שהופיעו אצל נשים. פשוט כי 70% מהתרופות נוסו רק על גברים. סליחה, לא רק, גם על חיות ממין זכר. אני למשל הובחנתי עם הפרעת קשב קשה רק בגיל 20, כי בפעם הראשונה שניגשתי לאבחון, לא מצאו שום דבר. זו דוקטור יסמין פרהדיאן. אתם לא מצחים שאני אהיה עם חלוק, נכון? וזה המצב אצל המון בנות ונשים, כי הקריטריונים לאבחון, כפי שאתם בטח כבר יכולים לנחש לבד, נקבעו בעקבות מחקר על גברים. הייתי מה שנקרא פוטנציאל מבוזבז ומתוסכל, אבל בניגוד לבנים עם הפרעת קשב וריכוז, אני לא הפרעתי בשיעור. כדי לקבל אבחון, צריך לעמוד בשורה של קריטריונים, שחלק ניכר מהם עוסקים בהיפראקטיביות. אבל היפראקטיביות מאפיינת יותר את הבנים ופחות את הבנות עם הפרעת הקשב והריכוז. וזה לא נגמר כאן. אצל נשים ההפרעה וחוסר האבחון שלה מביאות לעתים תכופות לירידה בערך העצמי, שמביאה בתורה לדיכאון, ודיכאון הוא ההבחנה שהן עשויות לקבל בסוף. ברגע שקיבלתי את ההבחנה הנכונה, קיבלתי את הטיפול הנכון, וסיימתי בית ספר לרפואה. ואפרופו דיכאון, רפואה מודעת מין ומגדר קריטית לא פחות גם לגברים. למשל, ידוע שנשים חוות דיכאון פי 4 יותר מגברים. זה מה שהספרים אמרו. אצל גברים אנחנו רואים פחות את ההתנהגויות האלה של מלנכוליות והסתגרות בבית. אנחנו רואים הרבה יותר התנהגות אגרסיבית, התמכרות לעבודה, לסמים ולאלכוהול. הגברים לא מאובחנים. גם בגלל התסמינים השונים, וגם כיוון שחלקם מתביישים לפנות לעזרה, כי זה עשוי לפגוע בגבריות שלהם. בעיות דיכאון שלא מטופלות יכולות לעזור להסביר איך גברים מתאבדים פי 2 יותר מנשים. ויש עוד מחלות נשיות שגברים סובלים בהן מתת אבחון, כמו פיברומיאלגיה, כמו אוסטאופורוזיס, וגם תסמונת גיל המעבר. לשמחתנו, יש כבר דברים שכל אחת ואחד מאיתנו יכולים לעשות. בפעם הבאה שאתם יושבים אצל הרופא או הרופאה שלכם, תשאלו, הטיפול הזה, הבדיקה הזאת, מתחשבים בזה שאני גבר, מתחשבים בזה שאני אישה, סביר להניח שיגיד לכם לא, וזה לא כי הוא כזה רופא גרוע. זה כי א', לא לימדו אותו, וב', לא את הכל אנחנו יודעים. אבל בתור התחלה, טוב ששאלתם. וההבנה הזו כבר מתחילה לשנות. מנהל המזון והתרופות האמריקאי שינה את ההחלטה שלו והורה לכלול נשים בניסויים קליניים, והתחום הזה של רפואה מודעת מין ומגדר מתחיל להיכנס ללימודי הרפואה ולבתי החולים. זה לא טרנד או אג'נדה פמיניסטית, אלה מחקרים על גבי מחקרים. זה לא אומר שהמדע עד עכשיו טעה, המדע משוכלל את עצמו כל הזמן. פעם חשבו שילדים הם פשוט מבוגרים קטנים. היום ברור לנו שיש להם מבנה גוף שונה ומחלות שונות, ובעתיד הלא רחוק,
אותו הדבר יהיה ברור גם לגבי נשים וגברים.